לאריה, די, איזה כואבת, חום אימים. אמרתי, טוב. תן לטיפי מר להתקרר, אריה. אני קודם כל להכניס את המזגן לנייד, וללכת איתו לכל מקום. לא שמעתי לאמבטיה, את רואה? איזה יופי, איזה יופי. זה מקרר. רגע, וזה שזה לא מחובר לכלום, זה לא משנה. אם אני רוצה חוויה של חול, אני רוצה להרגיש באיזה קאנטרי, בבריכה, באיזה תאילנד. הבאתי לך את תאילנד, פה לחור הקטן. לגמרי, מה עשינו לפני שהיו מזגנים מהר ורבקה?